שלום איילה אלבז. שלום וברכה. עובדת סוציאלית קלינית ודוקטורנטית לקרימינולוגיה, והוצאת גם ספר שמיד נדבר עליו. אנחנו רוצים לדבר על האוכלוסייה שאולי אפשר, כשאנחנו תחת הכותרות של חזרה למוטב וחזרה בתשובה ושיקום והתחלות חדשות ביום כיפור ודף חדש שנפתח, אולי האוכלוסייה שהכי מייצגת את זה, וזה אסירים משוחררים. אנחנו רוצים לדבר איתך על האוכלוסייה הזאת כשהיא חוזרת מהכלא, מהריצוי העונש שלהם כחוק, אל החיים הנורמטיביים, אל המשפחה שלהם. מה קורה להם אז? בעצם הרבה פעמים כשהאסיר משתחרר הבעיה היא לא נפתרת, כלומר הבעיה לפעמים גם מתחילה. אני אדבר עליהם ואני אדבר גם על המשפחה, כי אם דיברתם עכשיו שמעתי ככה את הסוף של הרעיון הקודם שדיבר לפניי. הטראומה משפיעה לא רק על האדם עצמו אלא גם על המשפחה שלו. אני חושבת שכשאסיר משוחרר חוזר ככה מתוך הניסיון שלי והמחקר שעשיתי, אנחנו פוגשים הרבה אסירים שלא מצליחים להשתלב בחברה, כמובן הסטיגמה, ולא כל אחד ירצה להעסיק אסיר משוחרר. הם חוזרים לבית שהתרגל כמה שנים להיות בלעדיהם, לנשים שהפכו יותר דומיננטיות, אם בחינוך הילדים שיצאו אולי לעבוד או חזרו למשפחות המוצא שלהם כדי לקבל עזרה. התא משפחתי משתנה לחלוטין, ובעצם צריכה להיות איזושהי הסתגלות מחדש שלצערי הם לא מגיעים מוכנים לזה מספיק, כלומר אין איזושהי הכנה מספיקה אם זה בתקופת זאת אומרת את מתכוונת לאסירים? לאסירים עצמם, אני מדברת על האסירים שלא מקבלים הכנה, בטח ובטח גם המשפחות שלא מוכנות לזה, כלומר יש איזושהי ציפייה כמובן מאוד מאוד גדולה לקבל אותה בחזרה, אבל הקונפליקט לא נגמר ברגע הזה, כלומר אם אנחנו ממשיכות להיות בעיות ואנחנו פוגשים הרבה אסירים רצידיביסטים. כן, שרוצים לחזור. שחוזרים כי לא מוצאים משהו, כן, גם כי הם לא מצליחים להשתלב באמת בחברה. אבל איילה, את מכירה, כל המשפחות רוצות שהאסיר יחזור? אני חושבת... יש ציפייה שתקבלי כמו את האיש שנסתה בתאונה, והאיש שהוא הלום קרב, והאיש האסיר שתקבלי אותו. אבל דווקא אנשים שעברו, שבעצם היו עבריינים, אנחנו לא יכולים לראות בקרב המשפחות דווקא, לא בטוח שהם היו שמחות שהבן משתחרר, לא פחות ממה שהוא לא שמח אולי. אני חושבת שיש שני סוגים של משפחות, יש משפחות שבאמת אנחנו רואים שם תהליך של גירושים והתנתקות וכו', אני חושבת שזה לא משהו שהוא מאוד מאוד רווח, אני פוגשת דווקא הרבה משפחות שמחכות לאסיר, שמבקרות אותו בתקופת המאסר שלו, ושהוא מגיע לביקורי בית, לפעמים יש התייחדות, מחכים לו, בהחלט מחכים לו. גם אם... את הוצאת לאור ספר ילדים חדש. נכון. שאבא חזר הביתה. זה ספר שעוסק בחוויה של ילד לאסיר משוחרר, ומדבר על ילד שבכלל לא ידע שאבא שלו יושב בכלא. נכון. אבא שלו הסתיר את זה ממנו. וזאת תופעה שהיא רווחת מאוד, ההסתרה מהילדים איפה אבא נמצא. נכון. בעצם האסיר הרבה פעמים רוצה לשמור גם על הקשר עם הילד בצורה עקיפה, כלומר הוא לא רוצה שתהיה סטיגמה שיחשבו עליו בצורה שלילית, וגם להגן על הילד שהוא לא יודע לשמור על איזושהי בועה, על איזשהו עולם שבו הוא מצייר משפחה נורמטיבית, ולכן הוא מונע לפעמים את הביקורים ולא מספר שהוא נמצא בכלא. זה סוד, והבעיה היא שהסוד הזה הרבה פעמים כשהוא חוזר מתגלה דרך הסביבה, מתגלה דרך אנשים אחרים. כלומר אני שומעת על נערה בת 16 שפתאום שמעה שאבא שלה ישב בכלא, והיא שומעה את זה דווקא מהסביבה. שמה היא חשבה איפה אבא? אבא בחול, אבא באוסטרליה, אבא באמריקה, אבא נוסע לעבודה. אני עובדת במרכז גמילה ברטורנו, ושם פגשתי מישהו שאמר כן, כשהילדים באים לבקר בימי רביעים הם באים לעבודה של אבא. הם לא יודעים שאני במרכז גמילה שהוא חלופת מעצר, אלא הם באים אליי לעבודה. אז בעצם זו אוכלוסייה... אתה חושבת שזה טוב, השמירה הזאת על הילד, ההגנה עליו? אני חושבת שזה אסון, כי הילד הזה מאבד, קודם כל, בזה שיש ניתוק מהאבא. אבא היא דמות מאוד מאוד דומיננטית ומאוד מאוד חשובה לביטחון והיציבות של הילד, אנחנו יודעים את זה. אבל מעבר לזה, האמון שנשבר כשמתגלה הסוד, ואמון הרגע, אנחנו יודעים שהילדים של האסירים הרבה פעמים, אנחנו רואים את המשטרות ואת החוסר אמון במערכת ובמשטרה, עוד יותר כמובן מהציבור הכללי, וכשיש חוסר אמון כזה גם בין ההורים וסוד כזה שמתגלה לילד, אז הוא עוד יותר נשבר. כי על מי הוא יוכל לסמוך אם ההורים לא אומרים לו את האמת?
והאמת בסוף מתגלה. נכון. עכשיו אנחנו ממש לפני יום הכיפורים, יום של חזרה למוטב, וזה דף חדש, זה תחילה חדשה, ואפילו גם יש את החנינות שהנשיא מעניק לאסירים בתקופה הזאת לפני יום כיפור. באמת יש דף חדש כשהאסיר חוזר הביתה מבחינת המשפחה? אני חושבת זה התחיל מההתחלה, מאפס? אני חושבת שזה אולי לא מאפס, אבל אני חושבת שבהחלט נותנים לו הזדמנות נוספת. תראה, היום הזה הוא יום שנותן לכולנו הזדמנות לחזור בתשובה, ומעבר לזה אומרים, הרי היום הזה יכפר עליכם. זה עוצמה של היום מעבר לעוצמה של המעשים שאני יכולה לעשות, או של התשובה שאנחנו יכולים לעשות. אז יש לפעמים גם באמת איזשהו משהו, אני חושבת, רוחני, או מעבר לו שמעניק לנו איזו הזדמנות נוספת. לכל אחד יש הזדמנות. גם החברה בזה שהיא משחררת את האסירים אומרת, רגע, אתה יכול להשתלב חזרה. אז אני שואלת עלינו, על הסביבה, על המשפחות שסביבנו, האם אנחנו יכולים גם לקבל את האנשים האלה ולתת להם הזדמנות נוספת, כדי כשאנחנו מסתכלים למישהו בעיניים ורואים שאנחנו מאמינים בו שהוא יכול לעלות על איזושהי דרך טובה, בדרך כלל זה גם מאוד משפיע על ההתנהגות שלו, מה שירים מסתכלים עליו כמישהו שהוא רצידיביסט שהולך לחזור על אותם המעשים. אני חושבת שזה מאוד מאוד תלוי גם בכמה צ'אנס וכמה הזדמנות החברה נותנת לאסירים האלה. איזה דברים יפים, אלה אלבז. לספר קוראים כשאבא חזר הביתה, החוויה של ילד לאסיר משוחרר. נושא מאוד לא מדובר בספרי ילדים, גם עובדת סוציאלית קלינית ודוקטורנטית לקרימינולוגיה. איפה הדוקטורנטית? בבר אילן. וחוקרת מה? חוקרת החלמה ארוכת טווח מהתמכרות. מה עוזר בעצם לאנשים שהם הרבה שנים נקיים כבר מסמים ואלכוהול, לשמור את ההחלמה שלהם בעצם. זה עובדת טורנו שזה מקום. וגם סופרת ומשוררת ואשת רוח. תודה רבה, יאללה אלבז, שתהיה גמר חתימה טובה. גמר חתימה טובה, תודה רבה. אנחנו עוד נפרדים.